אחורה, לשמעו אותך. היית מאמין שהמשקל שלך הוא עכשיו לא מפריע? איזה כיף. הייתי שתיים על המוח המשיכה? יפה. מדהים. יושב בנוח? יושב בנוח, כן. מה שאתה רואה מקדימה, גם בהרצליה, מאחורה, תל אביב, על הים, ממש על השפיץ, יפו. מה שאתה רואה פה קרוב, קרוב על השפיץ הזה, זה, קוראים לזה אפולוני. נמצאים פה קרוב לים, העיגול הזה, אנחנו נטפס. למה? הבריזה הירקת, מכה, עולה, ואז אנחנו עולים איתה, כי מצנח הוא לא יודע לעלות. זאת לא השאלה, השאלה זה איך אני עולה. אוקיי, ראית פה את המבצר, זה יפה. ככה מתחתנו היה פה נמל. הנמל הזה הוא שקע בתוך הים. הסוק הוא זה שנתן לך את הרכס. אם הייתי פה עם ילד, זה יכול להיות יותר גבוה. זה גם על המשקל. והנה, הם עולים. מה אני עושה? אני צוחק אל הרוח כשעולים. כשהוא עולה, אני קצת עוצר אותו. שנייה בתוך העילוי. הם למדו בית ספר, אבל עוד אין להם רישיון בשביל להפעיל... תעשי שלום! זה הרסוף האגדי, בוקר אשר יריסון, אנשים העניים פה מסכנים.
במקום. אוקיי, אז אני חוזר לרכס לקבל את הגובה.